אז מה קורה חברים, ברוכים הבאים לפאר קריי 5 Hours of Darkness, והיום אנחנו ננסה להגיע כמה שיותר קרוב לנקודת ה-Extraction Point, שזה בעצם הנקודה שבה אנחנו אפשר להגיד נסיים את חבילת ההרחבה הזאת. אז מה שקרה בעצם, אנחנו הצלנו את ג'וקר, הצלנו את מוזס, הצלנו את יוקל. לצערי הרב ג'וקר מת מסיבה ממש מטומטמת, שזה סוג של פומה, או נראה לי זה היה פומה, אני חושב, בצבע שחור שתקפה אותנו משום מקום ופשוט התנפלה עליו. זהו, אז אנחנו מתקדמים עכשיו הלאה. אנחנו ממש קרובים כבר לנקודה. אני אנסה כמה שפחות כאילו להיכנס לפייט עם הרעים, כי אני כבר ממש מפחד שהבחורים האלה שאיתי פה ימותו. חבל שהם לא יכולים לחזור, כאילו אם הם מתים אז הם מתים וזהו, כאילו. וזה שג'וקר מת, אז כנראה זה יעשה לנו קצת מינוס בנקודות או משהו. או, יש פה בחורצ'יק. זה לא... או, שיט, טוב, לא משנה. ניסיתי להרוג אותו בשקט. לא היה פה איזה בישהו? הנה הוא שמה, אני רואה אותם. נשים דינמיט אולי? כמעט ואין לי חיים. ואני חייב להוריד את הבחוצ'י כזה פה. או שהוא כבר מת? אוקיי. אני אתן את הנשק ו... מה לעזאזל קורה פה? למה הכל נהיה פה אדום לשנייה? אני חושב ש... רגע. אולי בגלל שמתקרב בוקר? יש מצב? טוב חברים, יש לנו עכשיו את הפרופגנדה ספיקר הזה. אני יוריד את זה רגע, אני מקווה שיש שם מדקיטס. אין לנו בכלל מדקיטס ואני... אוי שיט, רגע, מה קרה? זה הוא עם המשינגן, או מיי גודנס. גוד ג'וב חברים. דה פאק, איך לא ראיתי אותו? אני אלך רגע פה למעלה. בוא נרוס את זה. הנה ניקח מדקיטס, תודה רבה. הייתי כבר ממש לואו. הנה, זה הדבר הזה שנראה לי הרג. לא, זה כלב. הוא היה טיפה יותר גדול, היה בצבע כזה. הפומה הזאת הייתה, אבל טיפה הייתה יותר גדולה. אני יכול לקחת את זה, לא... איזה בסה? טוב, בואו נמשיך לכאן, אני חושב. יש לנו שביל ממש מגניב עד שנגיע לאזור הזה. אז אני רוצה לנצל את השביל הזה ולהמשיך ללכת בדרכו. עכשיו יש לנו גם פה פיקאפ כפי שאתם רואים, אפשר לקחת את הרכב ולנסוע, אבל אני לא רוצה לעשות את זה, אני מפחד כרגע. אני פשוט מעדיף ללכת ברגל. Crashed US pilot nearby. Oh shit, מפחיד אותי כל פעם מחדש. שלום. Oh shit. לא יודעים אם ראו אותנו. כן, הם ראו אותנו. צמת. נשים דינמיט ונהרוג אותם ככה. כבום! Oh my goodness. אסור לי להרוג את הבחורים האלה. יש שם מישהו למעלה כאילו?
לא, הוא מת. הוא היה שם למעלה, נראה לי פשוט הפצצנו אותו. טוב, אני רואה שיש לנו פה לייטר, אני רוצה ללכת טיפה אחורה ולקחת אותו. זה ממש קרוב אלינו גם ככה. אוקיי, crashed US pilot nearby. אוקיי, מה אני אמור למצוא כאן? הנה, איזה מטומטם. אוקיי, איפה הבחורצ'יק שלנו? הנה הוא כאן. נעשה לוט, USAF משהו לקחתי. לקחתי בעצם 3 לייטרס מתוך 8. טוב, בואו נתקדם לכיוון כאן. שומע כלב. או שיט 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 שיט, לא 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 לא. כל פעם שאני כבר מתחיל לשמוע את הכלבים האלה אני מתחיל לפחד. בואו נראה אם יש לי כאן משהו נחמד לקחת. או הנה נחמד, לקחנו קצת C4 נראה לי. מטקיץ אני לא יודע אם לקחתי, אני לא מאמין שלקחתי מטקיץ. אוקיי, step it up. יש לנו לשחרר עוד step it up, go to the location, protect the village from further harm. Secure the NVK. כן, אז אנחנו צריכים פשוט להרוג את כל הרעים שם. אני אקח רגע את הג'ונרי. אני צריך רגע לסמן את המשימה הזאת. טראק, אוקיי, הנה. בואו נראה מה קורה. בינתיים אני לא רואה אף אחד, למרות שאני רואה מלא אנשים על על המד הזה באמצע. כל האזור הזה הרוס, כאילו שרפו את זה בכוונה. אברס, תהרגו אותו, פליז. או שיט, אוקיי, נעשה רגע מטקיץ. הבוסים האלה מפחידים. במיוחד שבחבילת הרחבה הזאת אין לנו את האופציה לשים מגינים, והם מורידים לי כאילו חיים יחסית מהר. איזה קפיצה הוא דפק. אני רוצה לנסות להוריד את את המשוריינים בהריגה שקטה, כאילו לשבור להם את הצוואר וזה. אוקיי, פאק, דווקא את המשוריין שמו שם. זה היה מפחיד, בואו נשים רגע מטקיט. טוב, בשקט חברים. אוי, יש פה משהו לקחת, תודה רבה. טוב, תכלס אני מלא. מה שהכי מפחיד אותי זה המשוריינים. אם זה לא משוריין, אז אני כאילו בסדר עם זה. אוקיי,
לא, הוא ברח? לא, אבל שחררנו את המונטיין וילג' הזה. למזלי הפעם לא נהרגנו. כאילו אני נהרגתי, אבל זה לא משנה, אני יכול תמיד לחזור, הבחורים שנמצאים איתי לא יכולים. I have some information. Python 25 found one friendly POW. I got him out alive. Come you to here now. Step it up completed. יופי מעולה. קיבלנו עוד פעם air strike שלא כל כך מעניין אותי. טוב, אז מה קורה? זהו, אז תכלס נשאר לנו להגיע לפה. בוא נראה כמה מטר זה נמצא. זה נמצא 477 מטר. רגע, שנייה. השלמנו את כל המשימות, תסתכלו. סיימנו את כל המשימות של ה-Secure NVA Camps. אתם רואים, סיימנו אותם, שזה מעולה. כל הדברים האחרים לא כל כך יצליח לנו לסיים, כן, אנחנו כבר בפרק הבא הולכים לסיים את החבילת הרחבה הזאת. אבל זהו חברים, תודה רבה שצפיתם. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות סאב ולייק. ואני אראה אתכם חברים בסרטון הבא.